דוקטור יוחנן בדר, איש חכם לכל הדעות, כתב פעם כי למעט ספרו של תיאודור הרצל, מדינת היהודים, ספק אם יש מסמך שהביא להקמת מדינת ישראל יותר מאשר הכרזת המרד של ארגון הצבאי הלאומי שראה אור בחוצות הארץ בפברואר 1944. במלאת 30 שנה למסמך הזה, שלחתי לעורך האומה של אז, דוקטור אברהם הלר, מאמר על המסמך הזה, שגם אני הקטן התפעמתי ממנו מאוד מאוד. המסמך ראה אור באומה, ואחר כך פרסמתי שם הרבה מאוד מאמרים בכל מיני נושאים, היסטוריים, מדינתיים ואחרים. הרבה הרבה גם ביקורות ספרים. כשהוטלה עליי משימת עריכת האומה, ראיתי לנכון להפיק לקחים מהחוברות הקודמות של האומה, שנערכו על ידי כל ששת האורחים שקדמו לי. האמת היא שפרט לאברהם הלר שהזכרתי אותו, היה מורה בגימנסיה הרצליה, הכרתי אישית את כל האחרים. כמעט עם כולם, להוציא אחד, שופט ביתה, משה גולד, הייתה לי הרבה הרבה שנים התכתבות, ובבוא היום אעביר למכון ז'בוטינסקי או לגנזך אחר את ההתכתבות, את ההתכתבויות הללו. אם כן, לנגד עיניי עמדה המורשת של כל האורחים הללו. האמת היא שבתת ההכרה שלי עמדה לנגד עיניי עוד מורשת של אדם אחד, שכשהתחלתי לכתוב את האומה, לערוך את האומה, עדיין היה בחיים, והוא דוקטור ישראל אלדד. אני באותם שנים, כאשר הוא הוציא לאור את הירחון סולם, נהגתי באדיקות רבה לקרוא את הירחון הזה. מדי חודש היו נערכות פגישות של הקוראים בבניין סנסור בירושלים, היה מארגן אותם יהודי שבנו מוכר היום מאוד מאוד, והוא צחי הנגבי, האבא שלו, אמנואל הנגבי עליו השלום, והייתי בא לפגישות הללו והייתי קורא, ובתת ההכרה שלי גם דמותו עמדה לנגד עיניי כשקיבלתי עליי את תפקיד העורך. וכמו כל העורכים הקודמים בלי יוצא מן הכלל, וכמו העורך הנוכחי, ידידי יוסי אחימאיר, גם אני הבאתי ובשפע רב דברים משל זאב ז'בוטינסקי ראש ביתר. היה אז בחיים יהודי ושמו דוב טאובין, היה חבר מועצת המערכת, יהודי שעלה מברית המועצות, שלט בעברית, שלט ברוסית, ואני מדי פעם ביקשתי ממנו לתרגם מרוסית לעברית, בעיקר דברים של ז'בוטינסקי שלא ראו אור בעברית. וכך הוא עשה 5-6 גיליונות. ביום מן הימים חלה איש, מחלה קשה, הוא כנראה לא קם ממנה, ואני חיפשתי אדם אחר שיתרגם את הדברים הללו. פניתי ליצחק אורן נדל, שמוכר לקוראי האומה, הוא בהמלצתו נפגשתי עם יהודי ושמו דוקטור נחום קרול, גם הוא הלך לעולמו בינתיים. הקרול הזה, שהיה גמלאי של אל על, היה מתרגם בחסד עליון מדי חודש או מדי חודשיים היינו נפגשים כאן במכון ז'בוטינסקי, הוא היה מעביר לה את התרגום, אני אינני יודע רוסית, אבל הייתי עורך לו איכשהו את הדברים, ויחדיו היינו מתמחים מה להשאיר, מה למחוק מהתיקונים שלי. הוא תרגם בעיקר מתוך האודסקי הנובוסטי, שבו תחת שם העת אלטלנה פרסם ז'בוטינסקי הרבה מאוד דברים יפים, הרבה מאוד פיליטונים שרובם ככולם עדיין לא תרגמו לעברית. כל אחד מתרגומיו היה תרגום מופת. כל אחד מתרגומיו כשאר דברי ז'בוטינסקי השאיר רושם רב. באחת הפעמים נתנו רשימה של ז'בוטינסקי על הנושא הורים וילדים, ואני מבקש לקרוא באוזניכם קטע קטן ממה שכתב לנו יצחק קדמן, מנכ"ל המועצה לשלום הילד.
הוא כתב שבדבריו אלה ז'בוטינסקי הפגין, אני מצטט אלה מלכאות, את גדולתו ויכולתו להקדים את זמנו בשנות דור ויותר. כך היה יחסות ז'בוטינסקי לילד, לאמא ושכל שאר הנושאים האחרים. תמיד הקדים את דורו וגם בנושא הזה. כמו הקודמים הקודמים, גם אני הבאתי הרבה מאוד דברים ממורשתו של מנחם בגין. אנחנו מצטערים, אנחנו רק עוברים שנייה ויוצאים, בסדר? בבקשה. סליחה. בין השאר, הבאתי דברים נשגבים שאמר ז'בוטינסקי בתשי"א, בלמד בסיוון, יום העלתו לגרדום של שלמה בן יוסף, במבצר עכו. לדעתי, דברים נשגבים שראוי, לא על קיר הברזל, אני דיברתי על בגין. כאן הוא אמר, בעומדו בכלא עכו, כאן הוא ערש הגבורה העברית בדורנו. ולהלן אמר את הדברים האלה: לא יעבור שלטון עברי מעל האדמה שנתלה לאבותינו על ידי אלוקי אברהם, יצחק ויעקב למורשת עולם. דברים נשגבים. פעם אחרת הבאתי את נאומו כשהיה בכנסת ויכוח באספה המכוננת, שלאחר מכן נקראה הכנסת הראשונה, על השאלה אם לתת חוקה לישראל או לא לתת חוקה לישראל. גם כן דברים נשגבים, גם כן דברים שעשו הרבה רושם בשעתם. כמו קודמיי, גם אני הבאתי את דבריהם של אנשי הרוח שכבר השתתפו באומה, ביניהם פרופסור משה ארנס, עורך דין יורם ארידור, פרופסור יוסף רום, דוקטור משה יגר, גליל אהרון פדר עמית, דוש, שעוד אזכיר אותו, וכן ותיקי העיתונות הרוויזיוניסטית, אני מתכוון לשמואל שניצר, משה ז'ק, אבל אני הוספתי עליהם. בין השאר, הכנסתי למעגל הכותבים אישים כגון פרופסור אמיל פקנהיים, פרופסור דוד רוקר חי איתנו, אגב איש אצל, איש ביתר שנולד בצפת, דוקטור זאב יבין, שהיה ארכיאולוג וחדר למרתפים, אחד הבודדים של מערת המכפלה, ושהבין ושכתב על שירת אורי צבי גרינברג אולי יותר מכל אדם אחר בדור הזה. הבאתי מדברי השופט המחוזי בדימוס יעקב ינון, הבאתי מדברי פרופסור רפי ישראלי, פרופסור אמנון כץ, שחשב כיצד לגייר את כל ערבי ארץ ישראל ולהפוך אותם ליהודים בצורה זו או בצורה אחרת. הבאתי את דבריו של מרדכי שלו, איש לחי, איש רוח מדרגה ראשונה. הבאתי את דבריו של פרופסור מנשה הראל, של חיה הראל, מומחית מהם כמוה להרצל ולמשנתו. וכן הבאתי דברים של אנשי ממשל ששלטו, שהיו חברי כנסת, כגון משה ניסים, עורך דין אוריאל לין, והעיתונאי והמשקיף בחירות יצחק דויץ'. הזכרתי את דוש, קריאל גרדוש, הקריקטוריסט הידוע שפרסם בעיקר במעריב, אבל ידוע גם בספריו וגם במקומות אחרים שהוא פרסם את הקריקטורות שלו. הוא פרסם באומה סיפור, בעצם רשימה, לאו דווקא סיפור, סיפור אמיתי שהתרחש, ושמו גבריאל נשמר בפן תשובה, פרק משואת יהדות הונגריה. סיפור נוגע ללב, והוא כותב שעל הסיפור, על הסיפור הזה הוא חשב כאשר נסע בצפון איטליה בהרבה שעות, או הרבה רגעים לפחות, נסעה לפניו מסעית שנסעה את הכתובת אלפה לבל ספרטור. הוא נזכר שזה היה שם של מכונה שידעה להבדיל בין חלב לבין חמאה. והוא נזכר שאבא של חבר יהודי שלו מבודפסט היה הסוכן של החברה שהפיצה את המכונות הללו. והוא מביא בספר שלו, בסיפור שלו שפורסם באומה, את הסיפור של המשפחה הזאת על סופה הטרגי. הוא כותב שכשנסתיימה המלחמה והוא יצא ממנה בשן בעין, הלך לחפש את שרידי אותה משפחה,
הוא מצא בסופו של דבר שמכל המשפחה נותרה לפלטה רק האם של המשפחה. כל השאר נספו בצורה זו או בצורה אחרת. כמו כל קודמיי, אני הבאתי גם יובלות. בגיליון הראשון ציינתי 90 שנה למותו של הרצל. אחר כך הבאתי 60 שנה למותו של רבנו אברהם קוק, זצ"ל. אחר כך הבאתי כל אלה דוגמאות. 50 שנים להעלתם לגרדום של פורצי כלא עכו, בעץ חביב ונקר. בדברים האלה בעצם הלכתי בעקבות האורחים הקודמים. אבל היו לי גם כמה חידושים. היה לי מדור שקראתי לו בנועם ובחובלים. במדור הזה הצלפתי נוסח אלדד, נוסח דוקטור שייב, בהרבה הרבה אנשים. למשל, ישנו יהודי, הוא פרופסור, הוא שמו יצחק גלנור. הוא פרסם באותם ימים ספר על ועדת פיל. טוב, אני חייב לסיים. בקיצור, כל המגמה שלו הייתה להוראות שב-1937, אני מצטט, נקבע באופן תקדימי שהאפשרות לחלוקת ארץ ישראל המערבית נכללת בסדר היום של התנועה הציונית. הראיתי לו שלא מיני ולא מקצתי. אפילו הקונגרס הציוני לא החליט כך, ועדיין בקונגרס הציוני באותם שנים היו גורמים רבים ביהדות, כגון הרוויזיוניסטים, כגון הבונד, כגון אגודת ישראל, שלא השתתפו בכלל בקונגרס הציוני, וגם הקונגרס הציוני לא החליט כך. ואני מקצר. מסיים, לא מקצר. רבותיי, היו לי שני ראשי מועצת מערכת. אחד מהם האינג'ינר, הוא שמו משה דותן עליו השלום. השני, ייבדל לחיים ארוכים, העורך די היום, יוסי אחימאיר. הייתה הרמוניה שלמה ביני לבינם בכל הימים. עם משה דותן סיכמנו שאנחנו מפרסמים באומה אך ורק עדית. בשום פנים ואופן לא זיבורית, ואם יש דבר שיש ספק לגביו, נדון על זה בכובד ראש, אם אמנם לפרסם. ואכן, כל השנים התפתתי על הדברים הללו, ולא סטינו מהעניין הזה, ולא כמלוא הנימה. עוד דבר אחד, ובזה אני מסיים. ראיינתי פעם את יצחק שמיר, על ענייני המדינה, אדם חכם מאוד, שידע לקרוא את המפה הפוליטית מעין כמוהו, אבל לי הייתה עוד מגמה, לשאול את דעתו על האצ"ל והלח"י. ופעם שאלתי אותו, מי האיש הגדול ביותר שהוא פגש בימי חייו? שני אישים עמדו לנגד עיניי, זה היה אחד, שני אנשים גדולים לדעתי, גדולים מאוד. אחד זה יאיר, שהוא היה ממשיכו בלח"י, השני זה היה בגין, שהוא היה ממשיכו בליכוד ובממשלה. נסענו להשכרה לדוד בן גוריון בשדה בוקר, ופתאום עולנו למסוק, היה שם רעש, לא הספקתי לשאול אותו. כשירדנו מהמסוק בירושלים בחזרה, כשחזרנו, עזב שמיר את המשמר הקטן שהיה אז, זה היה הרבה לפני הרצח רבין, לא היו משמרות מסוג המשמרות של היום, בא אליי ואמר לי, האיש הגדול ביותר שפגשתי בימי חיי היה מנחם בגין. פרסמתי את הדברים במקום אחר. אבל רציתי לדעת מה דעתו על הפילוג לחי אצל. ביקשתי ממנו אחרי אותו רעיון שהזכרתי אותו בראשית הדברים האלה, אמרתי לו, מה תוכל להגיד על בגין של ימי המחתרת? וכך הייתה התשובה, ובזה אני מסיים. בגין היה האיש, כך הוא השיב, שבשלו עזבו הבריטים את ארץ ישראל. אילולא הגיע לארץ ישראל בשנות ה-40, ואילולא אריה בן אליעזר ששכנע את יעקב מרידור להביא לו את הפיקוד על האצ"ל, לא הייתה מלחמה של ממש בבריטים, והם לא היו מגורשים מארץ ישראל. תשובת שמיר. אמרתי לו, אבל הרי היה לחי. השיב לי, לחי לבדה לא הייתה מצליחה במשימה הזו, וגם האצ"ל בלי בגין לא היה מצליח בכך. ועוד מילה אחת, ובזה באמת מה סיימתי. היה בכל זאת
קיבלנו שבחים. קיבלנו שבחים, והזכרתי את העדית והזיבורית. הזכירו כאן את העיתונים שכבר לא קיימים. דניאל בלוך, שבמהלך חייו היה יושב ראש הנהלת האיגוד הארצי של עיתוני ישראל, וגם כן כעורך האחראי של דבר, כתב כך בדבר השבוע מ-13 מיום 1975. האומה הוא ביטאון רעיוני וערוך היטב. לעומת זאת, מאז סגירת ביטאון מרץ פוליטיקה, לשמאל אין ביטאון רעיוני רציני של ממש. תודה רבה.